אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, הסכם שלום עם מדינות ערב זה טוב. ההסכם שאנחנו הולכים להצביע עליו נראה הסכם טוב, ועל כך ראוי לברך את ראש הממשלה. אבל אותי מטריד מה שלא כתוב בהסכם הזה. אותי מטרידים הדברים שהוסכם עליהם בעל פה ולא נמצאים כאן. לא כתוב כאן כלום על הקפאת הבנייה ביוש, ועדיין אנחנו נאלצים להיאבק כל כך קשה כדי שזה יקרה. למה? איך זה שראש הממשלה לא מאשר בנייה באתרות שבירושלים? איך זה שראש הממשלה לא קידם את הבנייה בשוק שבחברון עיר האבות? איך זה שראש הממשלה ממשיך לגרור את רגליו בהסדרת המאחזים? איך זה שאלפי אזרחים בהתיישבות נשארים ללא חיבור לחשמל, מים ואינטרנט? נכבדיי, את זה צריך לשנות מהיסוד. ישראל צריכה ראש ממשלה שעבורו בניין ירושלים וחברון הן מטרה ויעד עליון. ישראל זקוקה לראש ממשלה שיבנה ביהודה ושומרון כמו ברעננה וקריית גת, שיסדיר סוף סוף בהחלטת ממשלה את כל המאחזים, שיעשה זאת מתוך אמונה וביטחון ובזכותו הבלעדית של עם ישראל על האזורים האלה, ללא שום צורך או הצדקה לחלוק אותם עם אחרים. נושא הבנייה ביהודה ושומרון והקמת מדינה פלסטינית אינם מוזכרים בהסכמי אברהם, אבל הסיבה לכך שאינם מוזכרים היא בגלל שראש הממשלה יודע היטב שאם הם היו מוזכרים, ההסכם הזה לא היה עובר בכנסת. אז ראש ממשלה שהחזון שלו היה ונשאר נאום בר אילן, לא הכניס את המדינה הפלסטינית שהוא חותר אליה לתוך ההסכם, והסתפק בהצהרה שהוא מוכן לשאת ולתת על בסיס תוכנית טראמפ, שכן חותרת למדינה פלסטינית. ההצהרה הזו לא מחייבת אותנו. ההצהרה הזו חמורה מאוד. ראש ממשלת ישראל מצהיר שהוא מוכן לשאת ולתת על חלוקת הארץ ועל אפשרות להקמת מדינה פלסטינית. ישראל זקוקה וראויה לראש ממשלה שמתנגד מהותית לחלוקת הארץ, שלא יצהיר לעולם על הסכמתו למדינה פלסטינית, אלא להפך, יסביר לעולם כולו, גם לבעלי בריתנו החדשים באיחוד האמירויות, שהארץ הזאת נקראת ארץ ישראל, כי היא ארצו של עם ישראל ושלו בלבד. לכן אני אצביע היום בעד ההסכם, כי ההסכם עצמו אינו כולל ויתור על ארץ ישראל או על המשך התיישבות בה. אבל ההסכם לא כולל את האלמנטים האלה, לא בגלל שראש הממשלה לא רוצה בהם, אלא בגלל שהוא לא יכול. הוא לא יכול להעביר אותם בכנסת. ולכן, במקביל להצבעה בעד ההסכם, חבריי ואני נעשה הכל כדי להחליף את ראש הממשלה ולהעניק למדינת ישראל ראש ממשלה שמאמין באמת בזכותנו הבלעדית על הארץ הזו ופועל באמת לממש אותה. תודה.